טוב, למעשה זה הכנה לפני הצביעה. גירתי פה את כל הצבע שהיה מתקלף כזה. כמובן היה הרבה חורים בקרמיקה של דיבלים, אז אטמתי אותם, שים לב. מחר אני אצבע את הקרמיקה, עכשיו אני אצבע את האמבטיה. עשיתי הכנה, רובה מסביב, תיקונים, ליטוש. פה בסיפון היה ממש חור, שלא יודע איך לא נזל השכנים, אז ממש היה חור, תיקנתי את החור עם שפחטל, עכשיו זה כמו ברזל, הכל בסדר. שמתי פה ניילונים, אני ממליץ לך לתקן פה את הברז, כי אז מטפטף המים, והוא שיצר את הריקבון לחור באמבטיה, אז לעתיד כדאי, אני חושב שזה מהצינור הזה הוא מטפטף, לפתור את הבעיה כאן. טוב, היום אני אצבע את האמבטיה, מחר את הקרמיקה, אז שים לב איזה הכנה עשיתי, כמו שצריך, מושלמת, תיקון של החורים, מסביב וכו'. טוב, אני סיימתי פה את החלק של האמבטיה רק. כמובן, עשיתי כמה שיפורים, פה תיקנתי את הקיר, צבעתי מקומי, פה תיקנתי. כמובן, מחר יש לי לצבע את כל הקרמיקה. אמנם עשיתי כמה תיקונים פה, אבל הכי חשוב, סיימתי סופית את כל החלל של האמבטיה. זה נראה ממש מבריק, יפה. הקיר ההוא, צבעתי אותו כבר על הדרך, כי פה היה הרבה, צריך הרבה עבודה לגרד, ללטש, לעבור הרבה שכבות, כי צבעו פה כמה צבעים, היה נורא קשה הקיר הזה, להחזיר אותו למצב נורמלי. זה לא כמו פה, שזה קיר שהוא לא צבוע, פה הוא קיר צבוע, זה עשה קצת בלגן. אז צבעתי אותו ושיפרתי אותו, מחר אני אצבע אותו סופית, הכי חשוב, אמבטיה כבר. סיימתי לחלוטין, מחר אסיים את החלל של הקרמיקה. אני חושב שהאמבטיה כבר נראית טיפה יותר נורמלית, כמובן מחר זה יהיה הסוף. תודה ונשתמע.